שלום וברכה. הנביא חבקוק אומר, יגיד לך אדם מה טוב, ומה השם דורש ממך. כי אם עשות משפט, ואהבת חסד, ועצנע לכת עם אלוקיך. הקדוש ברוך הוא דורש מכל יהודי, ללכת בדרך הנכונה שזה עשות משפט, לאהוב חסד, ולהתנהג בצניעות. הכלים להגיע לדרישה שיש מאיתנו הם כלים שקיימים בכל אדם. והתביעה היא מאיתנו נורא פשוטה. הקדוש ברוך הוא נתן לך שכל. הקדוש ברוך הוא נתן לך בינה. תפעיל את השכל שיש לך. תפעיל את הראש שנתנו לך. אתה יודע לנצל אותו לכל כך הרבה דברים. אתה יודע להשתמש בו לאין ספור קומבינות ורצונות. הקדוש ברוך הוא מבקש תשתמש בזה לדבר האמיתי. וכאשר אנחנו משתמשים בזה לדבר האמיתי, ניתן ליישם את זה גם בחיי היום יום. ובואו נראה מה שאומרים חז"ל, מה יקרה לעתיד לבוא. אומרים חז"ל שיושב הקדוש ברוך הוא וספר תורה בריקו. ומגיעים אומות העולם, ואומר הקדוש ברוך הוא, מי שעסק בה בתורה יבוא ויטול שכרו. מי שלמד תורה, מי שקיים מצוות, יבוא יקבל את שכרו. מיד מתקבצים ובאים עובדי כוכבים בערבוביה, שנאמר כל הגויים נקבצו יחדיו. אומר להם הקדוש ברוך הוא, תיכנסו אחד אחד. נכנסים ארומים. אומר להם הקדוש ברוך הוא, סליחה, מה הקשר שלכם לפה? במה עסקתם? אומרים לו ארומים, ריבונו של עולם, הרבה שווקים תיקנו. הרבה מרחצאות עשינו. הרבה כסף וזהב הרבנו. הם לא מתביישים. הם ממשיכים ואומרים, כל מה שעשינו, עשינו את זה בשביל היהודים, עשינו את זה בשביל ישראל. אומר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים שבעולם, כל מה שעשיתם, בשביל עצמכם עשיתם. מיד הם יוצאים בפחי נפש. גומרים הרומאים, נכנסים הפרסיים. אומרים ריבונו של עולם, הרבה גשרים גשרנו, הרבה כרכים כבשנו, הרבה מלחמות עשינו, וכולם לא עשינו אלא בשביל ישראל, זה לא בשבילנו בכלל, זה הכל בשביל עם ישראל. אומר להם הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם, קשרים עשיתם בשביל ליטול מהם מיסים, בניתם ערים כדי לקבל ארנונה, לא עשיתם את זה בשביל עם ישראל. מה כתוב כאן בדברי חז"ל? כמה פעמים ביום אנחנו עושים דברים בסיסיים, ועם מחשבה נכונה יכולים להפוך את זה לדבר מצווה. בן אדם קונה אוכל לילדים שלו. הוא יכול לחשוב שזה עול. הוא יכול לחשוב, אני עושה בזה חסד עם הילדים. אני דואג להם שיהיה להם כוח. שיהיה להם כוח ללמוד תורה, שיהיה להם כוח לעבוד את השם. אתה מגיע הביתה ומביא לאשתך משהו שהיא ביקשה. אז במקום לרטון, אתה חושב שקיימת בזה מצווה של לשמח יהודיה. כל כך הרבה פעמים אנחנו יכולים לעשות מעשים טובים. הייתה ישיבה בחוץ לארץ של אחד מגדולי המוסר, ששם נהגו, כאשר היו עומדים לפני האוכל ליטול ידיים לסעודה, הראשון היה ממלא, ולאחר מכן ממלא את הספל, זה שבא אחריו נטל ומילה לשלישי. וכך הלאה. מה הייתה המטרה? הרי בכל מקרה אני ממלא מים על מנת ליטול ידיים, נכון? מדוע שאני לא אקיים בזה גם מצוות חסד? כלומר, אני אמנם נוטל עם המים של השני, ואני מכין מים לבא אחריי. הדבר הזה יכול להתקיים בכל כך הרבה דברים, רק הדרישה מאיתנו לא להיות שוטים שבעולם. לא לחשוב לעשות את הדברים לצורך עצמנו, אלא לעשות אותם באמת, על מנת לקנות עוד קניין רוחני בנפשנו. על מנת לעלות ולהידבק עוד בבורא עולם. אם נפעיל את המחשבה שניתנה לנו, הרי שנצליח בסייעתא דשמיא להגיע לגובי מרומים ולזכות להרבה שפע מן השמיים. אמן ואמן.